מה קורה חברים? כאן יעלי בעוד סרטון של זומבס רויאל. אנחנו עושים סולו וכן, בוא נתחיל. נעלת שכולם אוהבים להרוס, בוא נרוס אותם. אומי גאד, אנחנו לא צריכים לעבור ואנחנו נחת. תראו את המפה, בואו ננחת במקום שאין אנשים אחרת נמות. ונראה לי מצאתי נשק. לא, אנחנו עליו. אנחנו בורחים כי מצאנו פה סוג של טבע. יש פה בן אדם, אנחנו נלך אחריו. מה זה? אני חדש במשחק. נו באמת, תמות. יואו, אני כזה נגר במשחק הזה. חברים, לא ללמוד ממני. עכשיו תורי. עכשיו דודה שלי תשחק. אחרי זה אני. בואי תדבר על הכוס. והנה היא מתחילה. נו, מה נסגר? זה לא צר. צריכה לנחות. חבר'ה, היא נגרית. מי שלא יודע, אני מעלה גם פורטנייט, גם קלאש רויאל. אני הולך לתמות תוך כמה שניות. מצאתי טבע. ולא לשכוח לעשות סאב ולהירשם לערוץ. לא ברור. יש לך בן אדם, צריך נשק. רגע, אבל זה לא נכנס. לא מפה, מפה. הנה, יש לך ביג שיד. תרביצי אותו, תרביצי. וואי. תלחצי על זה ואל תזוזי. זהו, לא לזוז. ויאללה, זוזי. כנסי, כנסי, תפתחי פה את הקופסאות האלה. נתתי לי. עוד שהצלחתי להיכנס. די, לא, אבל אתם מתקופים. נגרית, נגרית. אני גם אעלה פורטנייט או מחר או שלשום, אני לא יודע. שלשום זה לפני כמה ימים. או מחרותיים, אני יודע. יאלי, שלשום זה לפני כמה ימים. תעשי, תפתחי את זה. תודה. יופי. קחי נשק. זה נשק. זה נשק טוב, הנה, יופי. יופי, תחזיקי את זה. היי, יש שם בן אדם, תראי בו. אוי ובוי, חבר'ה. יורים! בוא! היי, יורה אליי בן אדם! אה, הוא לא, הוא לא, הוא לא! וחברים, היא מתה. עכשיו. היא מתה. ועכשיו... עוד מישהו ישחק. עכשיו זה אח שלו. הנה, לפחות אני 28. כולנו נעשה סולו, לא, לא, אנחנו לא רוצים דו. רק שתדעו, היום הורדתי את המשחק הזה. איפה אני... אנחנו בלילה, אני מציע לו לא למחות בלילה, כי נחתתי כבר בלילה ואני בזה, לא רואים כלום. הוא נוחת. אני לא יודע איפה הוא נוחת. הוא נוחת פה על הטבע, הוא מחליט לנוחות. ויורים בו. וחברים, רק שתדעו, והוא מת. אבל בוא נראה. חבר שלו מחיה אותו, חבר שלו פה, וחבר שלו. כן חברים, עכשיו יעלי חוזר, יעלי המלך. תכתבו לי כאן בתגובות אם יש לכם עוד רעיונות לסרטון. אם כן, אז תכתבו.
נדלת, חברים, בוא נורס אותה. לא. נחת במקום שאין אנשים, אתם יודעים. לא בא לנו למות כל כך מהר. הרי הסרטון יהיה קצר, אתם יודעים. מחר כמובן יהיה לייב, מי שרוצה לבוא לראות. אבא בן אדם פספס את זה, ואנחנו לא מצליחים להרוג. חברים, זה כל כך מצחיק. אנחנו לא יודעים להרוג. אה, תמות. מה זה? מת. הבן אדם הזה לא מת, והוא מת. אפשר לכתוב. הרגע הראשונה שלי היה לי. יאלי, תהרוג אותו. אין, יאלי, באמת. חברים, זה קשה מאוד בטלפון. זה קשה מאוד, אני שם מהאיך. ועכשיו תורד. הופ, 33. אני... אני עומדת למות בקרוב. לא, לא. אני פותח את הצבא שכמובן היא לא יודעת שלא יוצא לה מזה כלום. היא פגע במישהו אבל היא בורחת. ברור, כי אין לי נשק. אמא. יכול לצאת לך לבוא. תפתחי את זה. רגע. בוא נברח. אני הרגת מישהו. ואילי היא מתה. 53. טוב חברים. רק עכשיו ורק אני. כל הנגרים הלכו. שקט. חברים, אם אתם שומעים את זה, זה ליסוד של אח שלי. תהיה בשקט, תהלס במקום אחר. כל אחד טוב לך אלה. אנחנו שתי קילים, אנחנו שמים את הבנדג'ים. אוקיי, אנחנו חייבים כרגע. אני לא יודע מה יהיה. אנחנו לא יכולים עוד, בוא נזרוק אותם. זה אין מה עדיף שיהיה. ככה. זה. בכל מקרה אני אקח את הבנדג'ים למקרה. יקרה משהו.
נתנו נשקים. אנחנו ניקח את הנשק הזה. אוי ואבוי לנו, אנחנו מתים ואנחנו עומדים לגמור את הסרטון ואנחנו עולים לבל בפעם הראשונה בסרטון. אנחנו טוב חברים, אז יאללה.